מתוקה שאני מאוד אוהבת, והיא בתיאטרון. מה, את עושה וידאו? היי כולם. פיג של גיאה, כאילו, זה ממש, יש לה סדרה כזאת אופיינית. מה צריך לכתוב? לא, אני נכנת. אבל שנייה, כשהיא מדברת אליך, כבר מבינים מה אתה. לא, עברת בין לקהל. לא, זה לא אתה, זה מתן. זה עם השום. לא, זה פה. עם השום. וגם מלמדת שירה בציבורה. מקהלה. מקהלה, זאת מקהלה. מה קורה בעוד 9 ימים? עוד 9 ימים כולנו הולכים לקבל תעודות, וזה יהיה טקס גדול ביותר. I love you, I love you. ממש חג האהבה של שקל.